אז מה זה הדיילי מיטינג? זאת ישיבה שעושים אותה כל יום, ישיבה של הצוות. עושים אותה בשביל הצוות. לא בשביל המנהל, בשביל הצוות. לא בשביל ה-PO, בשביל הצוות. רק בשביל הצוות. מטרת הישיבה, להסתנכרן. להעלות סיכונים, אבל בטח ובטח לא לפתור אותם. זה לא ישיבת פטוס. אז מה בעצם קורה בדיילי? סך הכל עונים על 3 שאלות. נעבור לידידנו בהולנד. מה עשיתי אתמול? מה אני הולך לעשות עד מחר? ומה עוצר בעדי? אבל מתי הזמן הכי טוב לעשות את הדיילי מיטינג? הלכו למומחים. רק בארוחת צהריים. רק בבוקר. בערב. אחרי שנים של מחקרים, מומחים מצאו שהזמן הכי טוב לעשות את הדיילי זה מתי שהצוות מחליט. מתי שהצוות מחליט. מתי שהצוות. אתמול קפצתי בטרמפולינה. היום אני הולכת לבית ספר. מה עוצר בדי? כלום. אתם מבינים שהישיבה צריכה להיות סופר יעילה. 10 דקות גג.